יום אחד, ביום שישי, אסי, אני שומע, רגע, תן לו לדבר. שעה 4 בצהריים ככה, ואני מדייק. דבר למיקרופון. אומר לו, מה המצב אחי, מה קורה, איך היה החמישי? וואו, אתה לא מאמין באיזה אירוע הייתי. אייל גולן יורד, שרית חדד עולה. שרית חדד יורדת, כבר שקר. ששון שאולוב אין, עולה. תן לו, רגע, תן לו. ששון שאולוב יורד, ליאור נרקיס עולה. אמרתי לו, מה זה בונה כל של מי הבחור? האירוע? מה זה? אתה רואה, דודי חזק, מה קרה לך? דודי אומר מוכר. לי של עובד בכפר, הבן של עובד בכפר התחתן. אבל עכשיו... דודי הנה חמך פה, נו. הוא אשם בהכל. 6 שיחות הוא עשה לי. רגע, חמך אוקיי. מי אתה? מוזמן לאירוע. נו, ומה היה? זה לא אירוע של חמך. עכשיו דודי, לא, למיקרופון. אשתך לא הוזמנה לאירוע. הוא הוזמנה, הוזמנה. דודי לא הוזמן לאירוע. אז אמרו, לא שמה עטפה. אז אמרו, די. ובחר די. ללכת עם חברו הטוב לידור חררה וגרושתו שרית. רגע. הלכו לאירוע. בלי הזמנה? מפה לשם הזמנה לא פרטית. שילמו שקל. מאיפה אסי. יודע? שאלתי גם. רגע. הוא אומר לי, אני שמתי 500 שקלים. אני לא מאמין דודי. התקשרתי לאירוע, לבדות, בלי הזמנה. התקשרתי לבדות. נו. התקשרתי, אומרים לי לא שם שקל.